אני מאוד אוהבת ים, לגלוש, אני מאוד אוהבת לשחק בתיאטרון. החלום שלי זה להיות שחקנית בסדרות, בסרטים. וכמובן שהחלום שלי זה להחזיר לכל האנשים שעזרו לי במשך השנים ולהיות מדריכה פה ולהגיד כאילו תודה לכולם. בגיל 2 ו-10 חודשים גילו לי סרטן במוח, עברתי ניתוח ומאז הייתי בטיפולים כימותרפיים, ביולוגיים. בערך הייתי איזה 7 שנים בכימו. בשנה האחרונה הגידול שלי שוב פעם גדל, אז עשיתי ביולוגי ובקרוב אני אטוס לעשות הקרנות. בפעם הראשונה ששמעתי על קמפ שמחה זה שהייתי בת 5.5 לדעתי, וטסתי בגיל 6 בפעם הראשונה. אני הכי שמחה בעולם שיצא לי להכיר אותם. הכרתי קודם כל את חיינו, את כל הבנות המתנדבות, והם חלק ממני עד היום. וכל שנה שידעתי שיש קמפ שמחה, אז רק חיכיתי לזה וזה מאוד עודד אותי. אני מאוד אוהבת את הנרות שמכינים ואת הקרמיקה. אבל הכי הכי, איך שכולם עוזרים פה לכולם ומעודדים אחד את השני לעשות דברים שהם לא יזו לעשות עד עכשיו. אני כמעט כל יום מדברת איתם בוואטסאפ, בטלפון. מישהו מבין אותך, גם אם הוא לא באמת עבר את מה שאתה עובר, וכמו משפחה.